כתבתי בפתקים בפלאפון את כל מה שאני רוצה לעשות להיום. אני לוחצת, חדר כושר, וופ, עשיתי. מקלחת, וופ, עשיתי. עכשיו אני אכין ארוחת צהריים. מבשלים ממיכל. יש לי את הסלמון הזה. אופס, מה עשיתי? כמו שאתם יודעים, אני חולה על סלמון, בעיקר נע, אבל הפעם אני הולכת לעשות אותו בתנור. אני רק אוריד את האור הזה, נשטוף את זה אחד-אחד. איך ניקיטה עושה את זה כזה בקלות? זה פשוט מתפרק לי. למה אני כל כך גרועה בזה? נו, באמת. מבשלים גרוע עם מיכל. אני אוסיף יוגורט. ואני אשפוך. זה יהיה הרוטב שלנו. אני אוסיף 4 שיני שום. אני אחמם אותם במיקרוגל. ככה יהיה לי קל יותר לקלף את הקליפה. תראו איך זה מתקלף בקלות. מרנין חושים. ואני אחתוך לחתיכות קטנות את השום. אני אוסיף את זה לכאן, נוסיף טיפה תבלינים, יש לנו כאן תבלין של שום, אפילו שכבר הוספתי שום אמיתי, אבל אני אוהבת שום, אז מה אכפת לי לפנק בעוד. תערובת יסבה טיבול איטלקי ים תיכוני, יש בזה טימין, טיפה של מלח, לערבב הכל ביחד. זה הזמן להתלכלך. פן פן, קשת בענן. כן, אני מאלה שאחרי שהם מסיימים הם מלקקים את האצבעות. אני לא אחזיר את הידיים לתבנית מן הסתם. איוש, מה נשמע? בסדר. תגיד, לכמה זמן להכניס את הסלמון לטוסטר אובן? 40 דקות, אם זה 200 מעלות. You heard him, שמעתם אותו. והשלב הסופי. ייי, עכשיו רק נשאר לחכות. בינתיים בא לי לעשות משהו שעוד לא עשיתי השנה. בא לי לכתוב את המטרות שלי לשנה החדשה. כשאני פותחת את הפה שלי, לא יודעת אם שמתם לב, כל שנה אני אומרת, זאת הולכת להיות שנה מדהימה, ואז זה לא קורה. אז אני לגמרי אעשה מניפסט שהלוואי וזאת תהיה שנה מדהימה, שהשנה הזאת תפתיע אותי לטובה. שננצח במלחמה, זה הדבר הראשון שמעניין אותי כרגע, אבל זה משהו שאני לא יכולה לשלוט עליו כרגע. אז אני אכתוב את כל מה שבא לי להגשים על עצמי. יאללה, בוא נתחיל. סיימתי. ובזמן הזה גם האוכל מוכן. נראה טוב. טן טן, ככה זה יצא. מבחן הטעימה. איזה ביס נדיר. ו... גן עדן בפה, נכתב על זה. אני אכין לעצמי כריך סלמון. אני אוסיף טיפה סלט עם כל מיני ירקות. מושי מוש. יאללה, שבון איתם. פשוט חלום. איזה נדיר זה. אוקיי, אז לפני שאני אספר לכם מה המטרות שלי לשנה החדשה, אז יש לי הפתעה בשבילכם. כמו שאתם יודעים, אני וסוויטוויט מאוד אוהבים לשתף פעולה ביחד, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות בוולוג הזה. אז זה סוויטבוקס חורף 2024, וכמו שאתם רואים, גם העיצוב של הקופסה ממש מתאים לחורף. המון שלג, דובונים חמודים. בואו אני אראה לכם מה יש בפנים. טה-טה-טה. יש כאן את המגבון המפורסם שלהם. סבון דובון גומי מתוק אבל לא אכיל. וואי, יש לזה ריח ממש טוב. וכמו תמיד הם מוסיפים גם ברכה חמודה כזאת. אני רואה שעדיין לא פתחתי את זה עד הסוף, יש כאן פתיחה מיוחדת כזאת. גם החורף צריך שירימו לו, תרימו מכאן. הבנתי, אוקיי, מצחיק. כזה משחק מילים שכזה. וואו, אימא'לה, זה מלא. וואי, זה לא נגמר. אגב, כשאתם מזמינים את הסוויט בוקס, אז כל אחד יכול לבחור בצד זהב. וזאת אחת האפשרויות, זה ווילי וונקה, שהאמת זה נראה מה זה מסקרן לטעום את זה. יש כאן עוד כזה מיני סוויט בוקס, חמים וקוזי. בואו נראה מה יש כאן. אהבתי שיש כאן משחקון של מיני הוקי קרח, זה מה זה חמוד, אני אשחק בזה עם ניקיטה. אני אראה לכם עכשיו אחד-אחד.
חורף במהדורה מוגבלת, זאת אומרת זה יכול להיגמר בכל רגע, ויש להם משלוחים מהירים לכל הארץ. ועכשיו הרגע לא חיכינו, ההגרלה, אז סידרנו לכם סוויטבוקס אחד, אבל אם אתם ממש לא יכולים להתאפק ואתם חייבים עכשיו את הסוויטבוקס, אז שמתי לכם בתיבת מידע למטה את הקישור להזמנה. כל החוקים להגרלה יופיעו לכם ממש עכשיו על המסך, וכן ההגרלה הזאת כוללת את האינסטגרם, משום שסוויטוויט נמצאים באינסטגרם, אבל אל תדאגו, יהיו גם הגרלות בלי אינסטגרם. אז בבלוגים הבאים אני איתם את הממתקים, ועכשיו אני רוצה לטעום את האבקת שוקו הזו שהייתה בסוויטבוקס, וגם את המרשמלו הזה. יו, איזה מגניב. זה נראה כמו כף רגל של ארנב נראה לי? מרשמלו שנראה כמו אפרוח. יו, איזה חמוד. וואי, האמת שמה זה מתאים לי עכשיו שוקו חם? זה מלא אבקת שוקו, אני לא חושבת שאני אשים הכל. ממש עשו לי כאן ערכה להכנת שוקו חם. ווואלה, ואני מטביע אותו, הא-הא-הא. כל היחידות מוכנות, הקשב, יאללה בוא ניתם את זה. מזכיר לי את השוקו של סטארבקס. זה ממש רך, מתוק אבל כאילו לא מדי, בול במידה הנכונה. הגענו לרגע המיוחל, המטרות שלי לשנה החדשה. אז פעם ראשונה שחילקתי את זה לפי קטגוריות, הקטגוריה הראשונה זה המטרות החיצוניות שלי. המטרה הראשונה שלי זה לעשות תספורת שונה וחדשה. אני כבר בת 29, בא לי לנסות דברים חדשים בשיער. המטרה השנייה, שיש לי הרגשה שאתם תהיו בהלם, אני רוצה השנה לעשות הסרת משקפיים בלייזר. האמת שפעם, אם אתם זוכרים, ממש התנגדתי לעשות את זה ופחדתי מהתהליך. אגב, אני עדיין חושבת שמשקפיים זה אקססורי מהמם. אחת הסיבות שלא רציתי להסיר משקפיים בלייזר זה כי הרגשתי שאני כבר לא אהיה מיוחדת, כי משקפיים מאוד מייחד אותי. אנשים מזהים אותי לפי המשקפיים. תחשבו שאני כמעט כל החיים שלי עם משקפיים מכיתה חט נראה לי, אם אני זוכרת נכון. גם אם תשימו לב, אני בין היוטיובריות היחידות עם משקפי ראייה, ואני ממש שמחה שאני גורמת להרבה מכם שמרכיבים משקפיים להרגיש טוב עם עצמם שיש להם משקפיים. תמיד בסרטים אוהבים להראות שכל החנוניות עם משקפיים ושזה כזה מכוער, וזה ממש לא. תגידו לי אם זה בכלל מעניין אתכם שאני אספר לכם למה אחרי 29 שנים אני רוצה לעשות הסרת משקפיים בלייזר, ואני אפתח את זה. אז המטרה השלישית זה להתחתב ולהיות ממש חזקה. אני חושבת שהשנה התאהבתי בכושר, כאילו ב-2023. חזרתי לאהוב כושר כמו שאהבתי בתקופה שהייתי חיילת בצבא, וממש בא לי להרים משקלים כבדים ולרוץ מהר. זה משהו שהמון שנים דמיינתי אותו, אבל פעם ראשונה שאני מרגישה שבא לי אותו עכשיו. המטרה הרביעית, לעשות סדר בארון ולמצוא את הסטייל שלי. זה משהו ששנים אני רוצה. שנייה. מה נשמע? בוקר טוב. איזה בוקר טוב? כבר 4 בצהריים. סיימנו עם החיצונית, והקטגוריה הבאה זה פנימית. המטרה הראשונה זה להאמין בעצמי יותר ולא להוריד לעצמי. מי שצופה הרבה זמן בוולוגים יודע את ההיסטוריה שלי עם הדבר הזה. אז בוא נמשיך למטרה השנייה. ללמוד לדעת להגיד לא. וואו, אני יכולה לעשות לכם סרטון שלם שאני מדברת רק על זה. אז תגידו לי אם זה מעניין אתכם שאני אדבר על זה. המטרה השלישית זה להיות יותר החלטית ואמיצה. אני מזל מוזניים, סתם. אבל קשה לי מאוד להחליט. מתלבטת שעה, ובא לי להיות אמיצה, ככה לקחת החלטה ויאללה, ללכת על זה. המטרה הרביעית זה לאהוב את עצמי יותר. אני צריכה להסביר? נראה לי שלא. הקטגוריה הבאה נקראת כלכלית. המטרה הראשונה זה לקנות פלאפון חדש. האמת שמרוב שהפלתי את הפלאפון הזה מלא פעמים, אז המצלמות כבר די נדפקו לי. וגם מן הסתם אני רוצה להשתדרג. לפני המלחמה התייעצתי איתכם בסטורי באינסטגרם שלי על איזה פלאפון כדאי לי, כאילו על מה אתם ממליצים, משהו שיש לו מצלמה טובה, מערכת טובה, ובקיצור מה הכי טוב ליוצרת תוכן. והכי הרבה המלצתם לי על האייפון
13 פרו, על הגלקסי S23 אולטרה, האייפון 14 פרו. כמו שאתם יודעים, אני ליטרלי כל החיים שלי עם גלקסי, גם כשלא הייתי שגרירה. אני עכשיו מן הסתם לא שגרירה, אני כבר כמה שנים לא שגרירה. אני פשוט רוצה את הפלאפון שיהיה הכי טוב לי לייצר תוכן. אני אשמח שתייעצו לי אתם. המטרה הבאה זה לקנות מחשב חדש. כמו שאתם יודעים, אז המסך של המחשב שלי, המקבוק פרו, אז הוא לא עובד כבר מלא זמן, ובגלל זה קניתי את המסך הגדול הזה, וזה מאוד טוב המסך הזה, אבל הבעיה שאני לא יכולה להתנייד עם זה, ובמילואים זה היה מה זה בעייתי. לא יכולתי לקחת את הלפטופ שלי. המטרה השלישית שלי מבחינה כלכלית זה להתקדם עם קניית הדירה שלי. התהליך הזה לוקח כבר מלא זמן, כי אני מחפשת כל הזמן דירות. אני לא יודעת אם אני אקנה ב-2024 דירה, אבל אני כן יודעת שאני רוצה להתקדם עם זה כבר. המטרה הרביעית זה להרוויח כפול כסף בעבודה שלי, ברשתות החברתיות. בא לי לתת קצת יותר עבודה, אני מרגישה שאני יכולה הרבה יותר. אוקיי, עברנו לקטגוריה של עבודה. אז המטרה הראשונה שלי זה להוציא פודקאסט חדש. המטרה השנייה שלי זה לתפעל כל שבוע את כל הרשתות החברתיות שלי, גם את הערוץ הראשי, את הערוץ ולוגים, את האינסטגרם, את הטיק טוק, וזהו. המטרה השלישית, אתם תחשבו שאני חיה בסרט, אבל למה לא? להתראיין לכתבת שער של עיתון שאני מאוד אוהבת. בא לי שהרעיון שלי יהיה ערכי, עם משמעות, ולא כאילו סתם, אומייגאד, תראו אותי. המטרה הרביעית זה להגיע ל-400,000 רשומים בערוץ הראשי, ובערוץ ולוגים להגיע ל-200,000 רשומים. אני פחות אוהבת לכתוב מטרות שקשורות למספרים, אבל זה חלק מתהליך. כאילו, אם אני רוצה להתקדם ולהגיע לאנשהו, אז אני גם צריכה לגדול יותר. הקטגוריה האחרונה, ברוך השם, קוראים לה בילויים. המטרה הראשונה זה לטוס לחול ליעד שאני רוצה. אני לא יודעת אם זה יהיה לבד, עם ניקיטה, עם חברות שלי, עם משפחה. נחיה ונראה. המטרה השנייה זה לנפוש בארץ בבית מלון. וואלה, בא לי קצת לטייל בארץ. המטרה השלישית זה לעשות יותר מפגשים עם האחיות שלי. כמו שאתם יודעים, אנחנו כבר עברנו את גיל ה-20 כולנו, וכל אחת בחיים שלה, לימודים, עבודה, מילואים, יוצא לנו פחות ככה לשבת כאחיות, לדבר, לצחוק. אז יאללה, בוא נעשה את זה יותר. המטרה האחרונה זה לצאת ליותר דייטים מיוחדים עם ניקיטה. בא לי לצאת איתו ככה לדייטים שזה לא רק מסעדה, סרט. בא לי דברים מגניבים. אם יש לכם רעיונות לדייטים של איזה פעילויות מגניבות כאלה, חדר בריחה, לא יודעת. זה דווקא רעיון טוב. נראה לי היינו פעם בחדר בריחה ביחד. כן. אלו כל המטרות שלי. יש כאן סך הכל 20 מטרות. וואלה, קצת מעצבן אותי שלא עשיתי 24 מטרות. כי 2024... הצבתי עכשיו את לוח החזון שלי ל-2024, או כמו שאומרים באנגלית, ה-vision board. האמת, ממש אהבתי איך שיצא. אני אגדיר את זה כהטפט של המסך בית שלי. טדן! אז זה סיימתי, ועכשיו אני רוצה למחוק אפליקציות ותמונות שאני לא צריכה, ולכתוב רעיונות לסרטונים לכל הרשתות החברתיות שלי. שאגב, זה משהו שאני עושה תמיד בתחילת שנה. ככה נפטרת מכל התמונות של שמה שעברה שכבר אין לי בהן צורך, וככה זה מפנה לי גם יותר זיכרון בפלאפון. סיימתי. אני מאחלת לנו שתהיה לנו שנה של הגשמת חלומות, ושהשנה הזאת תתקן את שנה שעברה. יאללה, זמן להתחפשן.